שלום חברים, ברוכים הבאים לסרטון הזה. בסרטון הזה אנחנו נעסוק בפתיחת תיבות, שלקח לי בערך חודש ימים למצוא את כולם. אז כן, בואו נתחיל עם הפרי צ'סט. קודם כל בפרי צ'סט, הכי טוב. גולד, יופי, תמיד טוב. טרי מסקטרס ואייס ספיריט. גולד, מיני פקה ובומבר. יאללה, בואו נלך לקראון צ'סט. עכשיו בואו נתחיל עם הג'יינט צ'סט. עכשיו נשאר לי מג'יקל ואפיק צ'סט. בואו נפתח קודם כל את האפיק צ'סט. ולתיבה האחרונה, יאללה. אייס וויזארד! וואו! קיבלתי גם אייס וויזארד. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, ויאללה ביי.